אהלן חברים, היום נלמד אתכם את השיר של התקווה 6. מה שיהיה יהיה, שיר ממש יפה. אחלה שיר. שיר קל, שיר די קל. כדאי, לדעתי, שיר ממש משתלם, שווה ללמוד אותו. בשיר יש רק 4 אקורדים. כל השיר... פחות. אה? לא פחות? פחות. כי יש בתים שמבוטרים על אקורד אחד. אה, נכון, בית שני. כן. אז אפילו פחות מהאקורדים בכל הקטעים. אז בואו נלמד אתכם את איך שאני מציע לעשות את זה. דבר ראשון, ראיתי אותם בהופעה אקוסטית בגלגלץ. מה שיהיה, אין לנו יד בזה. שהסולן שם את הקאפו פה, וזה פשוט פתח לנו את השיר לגמרי, זה הרבה יותר יפה. קאפו בסריג 5. מי שאין לו קאפו יכול לנגן גרסה יותר נמוכה, אז אני אעשה את הגרסה עם הקאפו, ומי שרוצה את 4 אקורדים בגרסה הרגילה, אני ארשום למטה בתגובות. או בתיאור של הסרטון. הפריטה היא כזאת. כל השיר כמעט, כן? אנחנו מנגנים אקורד C, כן? בהחזקה שלו C, אבל תכלס אקורד F, כן? שאני לא אבלבל אותך. אבל בהחזקה, כי הוא מנגן בלי קאפ. אתה מנגן את התווים האמיתיים, אני מוזז, כן? אז אני מנגן C. ואז אני מנגן G, שזה תכלס, לא באמת G. C. זה C, נכון? ואני מוסיף לו את ה... כאילו מה שאני עושה, אני מנגן את... יעני, מחזיק C, ואז אני מעלה רק את שתי האצבעות האלה, וזה נותן לו סאונד כזה מאוד מאוד מעניין, כי הוספתי לו... 11. את ה-11 שלו. אז כאילו... ואז אני עובר ל-AM7, כאילו בהחזקה שלי. למה דווקא AM7? כי הוא נשמע טוב, וזה דורש ממני פחות להזיז את האצבעות. אני רק מזיז את האצבע הזאת, שימו לב. והאקורד שפותר את זה ומסיים את זה, זה כאילו החזקה של F, שתכלס, זה בי במול, אבל F. ועוד משהו חמוד שאפשר לעשות, תלוי בקורדינציה שלכם, משאירה, אבל בפתיח אני חושב שזה שווה. הוא עושה ירידת בסים כזאת בסוף. אני אשמע לכם. אני עושה... מקרוב שירו, אז זה בסדר, זה הכל, ואז כל השיר פשוט מתחיל, כן, והכל די אותו דבר. אז בוא נעשה זה. של הפרק בעין דימה של הרגש, יש כל כך הרבה תמונות ניצחון, מעט מדי כישלונות מפוארים, האש שבי עולה עולה גבוה, וכולם לידי מסתכלים. ואז יש ואז הוא נשאר פשוט על סי, כן? והשעה טובה, בשעה טובה, אני יוצא עם התקוות לנצח. אותם אקורדים עכשיו, עכשיו בדיוק אותם אקורדים, פזמון. אני יוצא עם התקוות, ואני אוהב לנצח, להפסיק לנגן. גם הם עושים את זה, זה ממש יוצא טוב. השעה טובה, ובשעה טובה, אני יוצא עם התקוות לנצח. מה שיהיה, לנו יד בזה, הגורל יסתדר עם עצמו.
עכשיו עוד בית, והפעם יש לנו שינוי קטן. נכון. עכשיו, האמת שגם ככה התחלתי את הבית הראשון, הוא לא עושה את אותו רצף, הוא מדלג על הקורד השני. כלומר, אני הולך למה שאני יודע, תתרגם את זה לקפואית. קפואית. אז F, N, C, ממשיכים ל-F, ואז D. F באמיתי, אני ואצלנו באנשי הקפו, כן? בסיסטים F, גיטריסטים או קלידנים. סליחה, קלידנים ובסיסטים וגיטריסטים, כן? אנחנו נמשיך להחזיק את C כאילו כפול, כן? כאילו הקורדה שהיה אמור להיות אחרי זה, מפה היינו אמורים לעבור ל-G הזה, הוא התבטל. הוא לא התבטל ונעלם, אלא פשוט מה שדורס אותו זה C, עוד C נכנס. ואז אחרי פעמיים הוא כן מחזיר את זה. נכון, נכון. בדבר שני, שלא התחלנו עליו, כקלידנים או כבסיסטים, בפריפיזמון, הטרומפיזמון הזה. טרומפיזמון. אני תמיד קורא לזה מקדמה, ואז הוא אומר לי לא, מקדמה זה של כסף. מקדמה זה, כן, כשאתם רוצים להופיע, תגידו, אנחנו רוצים מקדמה. אז הבאס לא מחזיק שם את הקורד, אז הוא מחזיק את החמישית. אם זה, מה הקורד שם? F. מה הכוונה? אתה? אצלך זה B פלאט? אצלי זה לא, C. F. סליחה, C, אני מנגן C. ואני מחזיק אותו. נכון. אז נדבר על בשעה טובה. בשעה טובה? כן. אז שם אני מחזיק C. שאצלך זה... אצלי זה G. כן, בהחזקה. אוקיי, אז ציל אמיתי C, כאילו דו. ועם קאפו זה G. כן. בס G על הקורד C. כן. ואז יוצר איזשהו מין כזה, זה נקרא נקודת פדל, שהיא מותחת אותך לכיוון החזרה לבית, כאילו. G שייך תכלס לאקורד C. הוא שייך, זה פשוט סוג של היפוך, זה שנותן איזושהי תחושה כזאת קצת מוזרה, קצת כזה אי יציבות כזאת קלה. נכון, כי זה יוצר איזשהו דיסוננס בהרמוניה. למרות שזה חלק מהקורד, זה כאילו יחסים הפוכים של הקורד, ואז זה יוצא קצת מתוח כזה. בוא נשמע את זה. אתה רוצה שנגן עם שעה טובה? ממש, בדיוק כזה. שעה טובה, שעה טובה, אני יוצא עם התקוות לנצח, מה שיהיה לנו. לגמרי. זה הרבה יותר כאילו מפצה כשאתה מגיע לפזמון, אחרי הנקודת פדל הזו. גיטריסטים, אתם יכולים לעשות, לקחת את ה-C שלכם, במקום להחזיק אותו ככה, להחזיק אותו ככה, עם הבאס הזה פה של G. מה שעשיתי, קלוז-אפ, זה הצורת החזקה של C הרגילה, אתם יכולים פשוט שהזרת תחזיק את ה-C, ואז שהאצבע הזאת שהיא חופשייה, תוכל להחזיק את הבאס הזה. ולתת את התחושה הזאת שדיברת עליה שוב, תלוי כמה רזולוציה אתם רוצים בביצוע שלכם, כן? אבל אם יש לכם בסיס, לגמרי תגידו לו להיות על הסול שם, הוא ייתן, על הג'י, ייתן אווירה הרבה יותר טובה. בסיס תמיד צריך להיות עם הסול. סול. חייב. נשמה שלהם. כן. סבבה. אז בוא נעשה את הבית הזה, שאנחנו מתחילים עם פעמיים F במקום לבוא. כן. אז אתה מדבר, יש חלומות. כן. רגע, ותצרף עלי לשיר בפזמון. אתה הצרפת עלי רק בזה. יש לו קול יפה, חבר'ה. באישה, אבל יש לו קול יפה. יש חלומות שנותנים לנו להרגיש קרוב, תוכניות והחיים שלנו מקבילים לרוב. השמש תייבש תמיד כל מסלול רטוב, ואם ענן קטן יסתיר גם הוא בטח יעזור. יודעים שיש מישהו ששם ידו בכל, אני מאלה שבוחרים לו לטמון את הראש בחול. למרות הכל ולאן שלא אגיע, שער אומנות נעול בדרך להגיע. שעה טובה, שעה טובה, אני יוצא מהתקוות לנצח, מה שיהיה לנו יד בזה, הגורל להסתדר עם עצמו. אנחנו כאן כדי לחיות עם זה ועם כל מה שבא ויבוא, מה שיהיה
שבי עולה גבוה, האש שבי עולה עולה גבוה, מה שיהיה יהיה. בואו נדבר על זה. אז מה שרציתי להגיד לכם, כן, גם קצת זייפתי, אבל בסדר, זה אותנטי לגמרי ואמיתי, ניסיתי לשחק עם משהו. מה שאנחנו מנגנים פה זה האש שלי עולה עולה גבוה. אני בעד זמרים, נשאיר את זה קצת יותר עדין. האש שלי עולה עולה גבוה, גם גיטריסט לפרוט יותר. האש שלי עולה גבוה, האש שלי עולה עולה גבוה. כן, זה מה שחיפשתי. שבי עולה עולה גבוה, מה שיהיה. ואז הוא נשאר על מה שיהיה, ונכנס לפזמון עם הנגינה, כן? ואני נשאר יהיה, ואז אין לנו יד בזה, הוא כאילו דרס את השורה הראשונה של הפזמון, כן? שזה גם ככה מה שהוא אומר שם, כן? זה אותו משפט. אז זה כאילו נכנס עם אותו משפט לפני, ואז ממשיך איתו אל תוך הפזמון. כן, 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 זה מעולה. זה ממש, זה גם נותן פתאום אווירה כזה אחרת לפזמון האחרון. זה, כן. כן, זה מגניב. אז בואו נעשה את זה. את האש שלי עולה עולה גבוה. אותה מקור. האש שלי עולה גבוה. האש שלי עולה עולה גבוה. מה שיהיה. בוא נדבר איתם על זה. אז בפזמון האחרון הם עושים איזשהו קטע כזה קצת יותר מגניב, במקום ה... איך הם עושים את זה בדרך כלל? מה עשינו עד עכשיו? מה זאת אומרת? עשינו... אה, יא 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 יא. אז פה הם עושים קטע אחר שלדעתי הוא סופר מגניב. וקצת שינינו אותו, כאילו קצת עשינו משהו שהוא יותר שלנו. אז אנחנו עושים שרים שם בזה, ואז אנחנו עושים עלייה כזאת של התווים, ועושים את זה פעמיים. פעם כל שני, זה יוצא... אה, יאללה, בוא נעשה את זה. חמוד. אז... 1 2 3 1 2 parada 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 הקטע הזה של הפאדלאפ חייב לבוא עם חיוך. אם אתם לא מחייכים, הקטע הזה פשוט לא עובד. הוא לא נשמע טוב. אז רשום לחייך שם. זה טעות באקורד אם אתה לא מחייך. אם אתה לא מחייך, זה טעות בביצוע. לגמרי. אני ממש בזה. אז בואו נגן את כל השיר מההתחלה. מה אתה אומר? יאללה, תגיד. יאללה. בואו נעשה את זה. שיהיה לנו יד בזה, הגורל יסתדר עם עצמו.
השמש תיבש תמיד כל פסטור הטוב תימנים קטן יסתיר גם הוא בטח יעזור יודעים שיש מישהו ששם ידו בכל אני יודע באמת לא לתמות את הראש בחול כי למרות הכל ולאן שלא הגיע שער ומנוע ובדרך להגיע שעה טובה, שעה טובה ושעה טובה אני יוצא עם הדיקות להנצח מה שיהיה לנו יד בזה הגורל להסתדר עם עצמו אנחנו כאן כדי לחיות עם זה ועם כל מה שבא ויבוא מה שיהיה לנו יד בזה הגורל להסתדר עם עצמו אנחנו כאן כדי לחיות עם זה ועם כל מה שבא סופר נהננו, כרגיל כיף תמיד לעשות חזרה להופעה וגם במקביל לעזור לאנשים ללמוד את השיר שהרגע עכשיו למדנו אותו. אז חברים, מקווים שהסרטון עזר לכם, אם יש לכם טיפים איך לשפר את השיר, אקורדים, דברים שאתם הייתם מכניסים, דברים שאתם עושים, נשמח לדעת, נשמח לשלחו לנו לינקים איך אתם עושים את זה בתגובות למטה, ואם אתם רוצים שגם נופיע אצלכם עם ההרכב המלא שלנו, עם הקלידן, עם הקלידנית, עם הזמרת, עם הבסיסט, כל הצוות שלנו, עם כרמל שהוא בכלל מתופף במקור, אז בכיף ושמחה נשמח לעשות את זה. ויאללה חברים, מלא מלא בהצלחה.